הלכנו לסף הרופא, התחילו לעשות לה בדיקות, כל מיני בדיקות, ריאות וכליות. EMG עשו שם, שהיה מאוד קשה, אני זוכר, זה היה, זאת הייתה בדיקה ממש ממש לא נעימה. הרופא שבדק אותה, הוא הזמין אותי לשיחה עם הפרופסור, עם מנהל המחלקה. נכנסנו אני ורענן, והוא אומר, אני רוצה להגיד לכם משהו. הם היו שתיהם נורא ככה רציניים, והם אמרו שהתוצאות הן לא טובות, ופחות או יותר זה, פה זה ערפל כזה. מה שאני זוכר זה לא נשמע טוב בכלל, וזה היה על משהו שלא נשאר לה עוד הרבה זמן, וזה מאוד קשה, אין סיכויים להחלמה, ותעשו מה שאתם יכולים, כי הרבה זמן לא נשאר. בכיתי, ורענן התחיל לבכות, ואחר כך יצאנו בחוץ, ניקינו את הפנים שלנו. גם איך אומרים דבר כזה, כאילו נשאר לך עוד שנה? לא היה לה כלום. פתאום רופא אומר לי בתוחלת החיים שלה בין שנתיים לחמש שנים, זה היה הורג אותי, באותו רגע היה יותר, יותר טוב. כאילו, כל העולם שלנו נחרב שחני נפלה חולה. כבר אנחנו לא שמחים בבית כמו שהיינו פעם. אין, הכל זה נגמר לנו, כאילו נגמר. זהו, זה... עכשיו הבנתי על מה אותו רופא בתל השומר דיבר. גידול לפחות אפשר היה להסיר ולהמשיך הלאה בחיים. למחלה שלי אין תרופה והיא תישאר בגופי עד הסוף. רציתי למות. למחלה יש שם, קוראים לה ALS. לא הקציבו לנו הרבה זמן. היא דיברה על זה שאפילו לראות לעצמי כדור בראש אני לא יכולה כי אין לי כוח לחוץ על ההדק. איזה שבועיים בערך שרנן בא אלינו הביתה וישב איתנו ושאל מה אתם חושבים עליי לעשות. התלבטות, אין שום סיכוי לצאת מזה טוב, ממשיכים, לא ממשיכים, נשארים, לא נשארים, מחשבות, דילמה. זמן מסוים, לא הרבה, לא יודעת אם בא עוד פעם ואמר, החלטה שלי כזאת, אני אוהב את חני ואני ממשיך, איתה. אהבה נשארה. הבן אדם אמנם השתנה פה, זה לא אותו דבר, זה לא החני של החתונה ושהייתה והחני של המחלה, זה די שתי אנשים שונים, אבל עדיין יש הרגשות שאי אפשר להתעלם מהם. ידעתי שאני באיזשהו שלב שזהו זה, זאת אומרת שממשיכים, אני לא עוזב. מחלת ALS היא מחלה נוירולוגית